שלום, קוראים לי רוני אסיס. הסיפור שאני רוצה לספר לכם היום זה על המוות קליני שעברתי כשהייתי ילד בגיל 18, ומאוד חשוב לי שאנשים ידעו שאנחנו בעולם הזה נמצאים, ואנחנו מתנה גדולה קיבלתי מהקדוש ברוך הוא, שאני ראיתי את האמת ועברתי את המוות קליני בעצמי, ורציתי to share it with you, לדבר עם אנשים, להגיד להם כאילו מה שאני עברתי, שאנשים ידעו יש המשכיות לעולם הזה, העולם הזה לא נגמר, וכדאי להיות אנשים טובים ולעשות דברים טובים ולהשתדל להיות בסדר. למה אנחנו כל הזמן מוקלטים, ודוד המלך בעצמו אמר, מהגוף שלי אחרי זה אלוקה. זאת אומרת, לא צריכים הוכחות של מוות קליני בשביל בן אדם ידע שיש חיים אחרי המוות, או שיש מנהיג לעולם. אנחנו לבד יודעים מהגוף שלנו שהלב עובד לבד והכבד עובד לבד והכל זורם והכל כמו שצריך, שיש פה מישהו שעושה קונטרול לכל הדברים האלה. מה שרציתי להגיד היום זה פשוט לעורר את האנשים לעשות תשובה, להשתדל להיות אנשים יותר טובים, ואני מספר את זה בשביל לשמח את השם, שאני אספר לאנשים אחרים שידעו את האמת, שאנשים יעשו תשובה, שיהיו יותר טובים. אני בזמנו חשבתי שאני בן אדם הכי טוב בעולם, עד שהתחלתי ללמוד תורה והתחלתי להבין מה חפץ חיים, ספרים אחרים, התחלתי להבין מה זה להיות בן אדם טוב, מה זה להיות יהודי טוב, כמה אנחנו רחוקים, כמה עוד אני, כמה שחזרתי בשביל, כמה שאני לומד, כמה עוד רחוק להיות טוב, לעבוד על מידות וכל השאר הדברים שזה אין סוף. ואז הבנתי כמה אני רחוק מלהיות טוב וכמה צריך להשתדל להיות יותר טוב ויותר טוב, ולעבוד על עצמי כל יום, לעבוד על הכעס, לעבוד על הגאווה, לעבוד על המידות הרעות, לעבוד על הרבה דברים, על לשון הרע שהוא חשוב מאוד. עכשיו, הסיפור שלי היה מאוד מרגש. אני הרגשתי שקיבלתי מתנה משמיים בגיל 18, זה משהו כזה. עבדתי אצל בן דוד שלי, ותוך כדי הריב היה איזה בחור איטלקי שעובד אצלו שם. תוך כדי הריב שהיינו רבים, הבחור חנק אותי עם שני נעלי התעמלות שהשרוכים היו קשורים אחד בשני, והרגשתי שאני סובל, והסבל פשוט נהיה יותר גדול ויותר גדול, ואני מנסה להשתחרר ולא יכול, ועד שפשוט הסבל נגמר, ואז אני התחלתי להרגיש מאוד מאוד רגוע. שהגעתי לשיא הרגיעות, אני פתאום מרגיש את עצמי שאני כבר לא בתוך הגוף, אני כאילו מעל הגוף, מרחף מעל הגוף, והרגשתי הרגשה מאוד טובה, הרגשה מאוד נעימה כזאת. ואני מסתכל על הגוף, אני רואה אותו שהוא מאוד מבוהל, מזוז אותי לצד שלא יראו. הוא לא רצה להרוג אותי, הוא פשוט הגזים שהוא חנק אותי בזמן שהייתי מאוד עייף, והוא לא עזב אותי לאיזה דקה שתיים, ואני פשוט בעלתי את עצמי והרגשתי את עצמי שאני מרחף מעל הגוף, הרגשה מאוד נעימה. ותוך כדי הריחוף הזה שהתחלתי, כאילו אני שולט בעצמי, עוד הולך קומה ראשונה, עולה לקומה שנייה, שלישית, מעל הגג כבר, ואני רואה את עצמי ורואה את האנשים מסביב וכל מה שקורה. ואז באמת, כמו שכולם מספרים שעוברים מוות קליני, ראיתי באמת אור כזה, שדרך אגב לפני זה בחיים שלי לא שמעתי על מוות קליני, ולא האמנתי שיש חיים אחרי המוות, וגדלתי גם כן בפאבליק סקול, ולא גדלתי בישיבות, שכאילו אני כל כך מבין בדברים האלה, שלא האמנתי שיש בכלל דבר כזה, כאילו שבן אדם יוצא מהגוף וזה. אז בקיצור, אני יוצא מרחף מעל הגוף, מרגיש כאילו מאוד רגוע, ואז האור הזה מדבר אליי, מתוך האור משהו מדבר אליי ואומר לי שאני חייב לחזור לגוף ולא נגמר התפקיד שלי. ואני בתור בן אדם שחילוני לא מבין כלום, אומר איזה תפקיד, מה רוצים ממני, לא רוצה לחזור בכלל לגוף, הרגשה מאוד נראה בחוץ, לא רוצה לחזור בשום אופן. התחלתי ממש לבקש ולהתחנן לא לחזור לגוף, ואז הם אומרים לי מתוך האור הזה שאתה לא יודע מה טוב בשבילך, אנחנו מבינים מה טוב בשבילך, אנחנו יודעים יותר טוב. ורצו להחזיר אותי לגוף, ועוד אני מתחנן על החיים כאילו לא להחזיר אותי לגוף. ואז לפני שמחזיר אותי לגוף, הראו לי סרט של כל החיים שלי מגיל 0 עד גיל 18, כל מה שעבר עליי ממש בשניות, לא צריך 18 שנה בשביל לראות את זה, ממש בשניות, כאילו הראו לי את כל המחזה, כל הדברים הטובים והרעים, הכל. ובאותו רגע, איך שהיה לי יציאה מהגוף, שכחתי להגיד אמרתי לעצמי, וואו, זה חיים אחרי המוות, כאילו איך לא האמנתי בזה, כאילו הכל מובן, שבן אדם בחוץ לגוף, הכל מובן, אין שאלות. שבתוך הגוף יש את הבחירה החופשית, אז יש שאלות, אולי כן, אולי לא נכון, אולי כן נכון.
אז היה לי ממש כאב לחזור לתוך הגוף, אבל הם אמרו לי שזה לטובתי, ובלי רצוני החזירו אותי לתוך הגוף, זרקו אותי לתוך הגוף, ואז התעוררתי, ומצד אחד מאוד שמחתי שידעתי שיש חיים אחרי המוות, ומצד שני מאוד כעסתי כזה שהחזירו אותי לגוף. ולא סיפרתי את הסיפור הזה לאף אחד כמה שנים, לא האמנתי שאני אספר את הסיפור הזה, אמרתי אם אני גם מספר את הסיפור, מי יאמין? איזה דבר, זה בכלל, זה היה לפני כל כך הרבה שנים, אני היום בגיל 43, זה היה בגיל 18 וחצי. מי יאמין לסיפור הזה גם כן? מי בכלל היה מוות קליני, סיפורים? לא ידעתי אפילו מה קוראים לדבר הזה. אבל פחדתי לספר, גם חשבו שאני משוגע, אמרתי, אני לא צריך גם לספר, מה זה קשור למישהו? אני יודע שיש לכם אחרי המוות ונגמר. אני יודע שיש המשכיות, אני יודע משהו שאף אחד לא יודע. כמה שנים אחרי זה שמעתי קסטה בבית שלי של הרב ניסים מגן, אם אני לא טועה, שהוא דיבר על מוות קליני, והוא סיפר על חיים אחרי המוות, מה קורה לבן אדם, מה הוא עובר, וגלגול נשמות וכל זה, ואז מאוד התרגשתי והתחלתי כמו ילד קטן, ירד לי דמעות, ואמרתי לאמא שלי, הסיפור הזה מאוד אמיתי, אני פשוט לא האמנתי שיש דבר כזה, כאילו, זאת אומרת, לא האמנתי עד ששמעתי את זה בדיסק, אז קיבלתי ביטחון לספר לאמא שלי, ואז היא מאוד התרגשה וכאילו פחדה לשמוע את זה. אבל סיפרתי לה בכל זאת את הסיפור, והיא מאוד פחדה מהסיפור, אבל אמרתי לה, הסיפור שלי לא מפחיד. אני מכיר אנשים אחרי זה, כמה שנים אחרי זה, הכרתי אנשים שעברו מוות קליני, שהסיפור שלהם כן מפחיד, אבל במקרה שלי לא היה מפחיד. וזהו, ואז ככה, אחרי הסיפור הזה התחלתי ללכת לסמינר, לחקור, לבדוק. אז הבנתי שצריך לחזור בתשובה. בסמינר הוכיחו לי את זה באמת שזה הדבר האמיתי, זה הדבר הנכון, הוכיחו לי מכל הכיוונים, מכל השאלות, אמרו לי כל מה שרציתי לדעת. ואז התחלתי לעשות דברים טובים, התחלתי לעשות זיכוי הרבים, היה לי חנות בקוני איילנד, נקסט דור לפמס פיתה, של חנות טלפוני, ומשם עשיתי הרבה זיכוי הרבים, של דיסקים, של הרב נון יצחק, של הרבה רבנים אחרים. עשינו בכמות אדירות, מיליונים, אם לא יותר, של דיסקים של כל הרבנים, הכל בחינם, בלי כסף, בלי שום דבר, הכל לזיכוי הרבים, ולעשות דברים טובים בעולם, ובעזרת השם, ברוך השם, זכינו באמת לעשות הרבה זיכוי הרבים, אני וכמה חברים שלי שעזרו לי, וברוך השם זכיתי לראות את האמת, ובגלל שזכיתי לראות את האמת, החלטתי לספר את הסיפור הזה בשביל לעזור לאנשים אחרים שלא יהיו מופתעים, שיגיעו לעולם האמת ויגידו להם, עם מה באתם? איפה הדברים הטובים? מה עשיתם? בן אדם מתבייש מבורא העולם, מתבייש, יגיע לעולם האמת ויראה שהוא לא עשה שום דבר, שום מצוות, הוא עשה חס ושלום רק עבירות. איזה פחד זה להיות ליד בורא העולם, בן אדם שעשה כל העבירות שבעולם. ואיזה כיף זה להיות עם בורא העולם, שבן אדם עשה כל הדברים הטובים שבעולם. אז מה שאני יודע זה מתנה מאוד גדולה. למה קרה לי? למה קיבלתי מתנה כזאת? אני לא יודע, אבל זו מתנה שאין כדוגמתה. שאני מודה לבורא עולם כל יום אני קם בוקר ומודה לבורא עולם על המתנה שהוא נתן לי לראות את האמת. ועכשיו אני רציתי לזכות אחרים, ובגלל זה אני מדבר בווידאו, שבעזרת השם אנשים אחרים ידעו ויראו ויתחזקו ויבינו סוף סוף כולנו מאמינים שיש בורא לעולם, כולנו יודעים שיש בורא לעולם, כולנו רוצים לעשות טוב, אבל צריך ללמוד תורה בשביל לנצח את היצר הרע, בשביל לעשות טוב. למה היצר הרע מתגבר עלינו כל יום, ובלי לימוד תורה אין לנו כוחות להתמודד איתו. וצריכים מאוד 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 להקפיד כל יום, לעשות, אני אומר את זה לעצמי, ללמוד ולעשות חסדים, ולעשות דברים טובים, ולזכות הרבים, ולהשתדל לעשות כמה שיותר. העולם הזה נגמר כל כך מהר. היו לי חברים בגיל 40, 45, שחשבו שיחיו עוד 1,000,000 שנה, ותכנונים עד אין סוף, ופתאום נעלמו מהעולם הזה. אחד בחלה, אחד זה. מי יודע מה יהיה מחר? צריך לנצל כל יום, ולא להגיד מחר, עוד 100 שנה אני אהיה בסדר. מי יודע מה יהיה מחר? צריך כל יום לאסוף מצוות, כל יום לחזור בתשובה, כל יום שבעזרת השם שנגיע לעולם האמת, בעזרת השם לא נפחד ונגיע רגועים ונתמודד להיות ליד בורא עולם ונהיה שמחים שאנחנו היינו אחד מהם שמזכים את הרבים ועושים דברים גדולים ומשמחים את בורא עולם, שנתראה עם בורא עולם, נרגיש הרגשה מיוחדת וטובה ונקבל את המתנות של בורא עולם שהן המתנות הכי טובות, והמתנות של בורא עולם יכולות לנו זה אין לתאר. אז למה לא ננצל את זה שאנחנו יכולים בעולם הזה לעשות כל כך דברים קטנים, שיהיה לנו כל כך הנאה בזה של מיליארדים של שנים. העולם הזה נגמר כל כך מהר. תשאל בן אדם בגיל 70 יגיד לך שהעולם הזה
אבל כל כך מה זה 70? זה צ'יק צ'אק. אז לא חבל לבזבז את הזמן, לא חבל לנסות לעשות כל אחד ייקח עצמו לידיים, וינסה לעשות כמה שיותר דברים טובים כל יום, וירשום מה עשיתי היום, מה לא עשיתי טוב. בלילה לעשות וידוי, הקדוש ברוך הוא אני מצטער, עשיתי בלי שאני ארצה, לא התכוונתי, אני בעזרת השם מחר אשתדל לא לעשות את זה יותר. עוד פעם נפלתי, לא לפחד, מחרת אותו דבר. אני אשתדל, אני אעבוד על עצמי, אני אעשה כל המאמצים שבעולם להיות בן אדם יותר טוב. כל הזמן. בעזרת השם תעשו ותצליחו. יהיה לכם יום טוב, בעזרת השם שיכנס את הדברים ללב שלכם, שאני אזכה גם במצווה הגדולה הזאת שהקדוש ברוך הוא יראה שאני עשיתי למען זכור רבים. כל טוב ולהתראות לכם.